היה זה בחצות הליל בחולות, כשזוג יצא לו לטייל בחולות, ועל ראשו מגבעת קש ולשפתיה טעם דבש, וכשחיבק אותו ממש בהולם לב אבא הוא חש בחולות. וכך נולדתי אני בחולות, עלמת החן הייתה אמי בחולות, ולא צריך להיות נביא, האיש ההוא היה אבי, חלוץ נחמד ולבבי, אל העולם אותי הביא בחולות. אם כן, היום נסגר מתקן קולות בתום 5 שנים. חולות המסתננים בעקבות כניסתו לתוקף של התיקון לחוק מניעת ההסתננות, אבל על הרקע הזה המדינה דוחה בעוד שבועיים את ביצוע הגירוש כדי להשיב לבגץ. יש עתירה לבגץ, מעניין מי הגיש, סתם כאן. ואני טועה, אתה יודע מה? אני עושה פה הימורים. כן. יהיה גירוש, דנה? לא. קלמן. אבל כשלא יהיה, אתה תתלה את זה בבגץ, ואני אתלה את זה בממשלה. אני אתלה בממשלה. כן. גם אני לא בטוח שהממשלה, מול כל הקמפיינים האלה, לא מתפללת. כשאנחנו אומרים הממשלה, זה אנשים עם שמות ופרצופים, אתה יודע. לא מתפללת או מתפלל במקרה הזה. רק איש אחד יהיה אצל, אוקיי. לא, יש איש אחד שיחליט. החליט. בסוף ההחלטה תהיה של נתניהו. ואני לא יודע, ואני מקווה מאוד שהוא... הנה, נותן לך פה הבטחה. אני לא יודע אם הוא לא יושב ומתפלל שמישהו יוציא לו את ההרמונים מהאש שם, ואז יהיה אפשר גם לא לעבור את הגירוש הזה, וגם להגיד... אבל הוא הביא את ההישג הזה. הוא הביא את ההישג הזה באפריקה. שתקבל החלטה אבל בדבר כזה. לפי דעתי, אם אנחנו מדברים על בהנחה שאנחנו הולכים לבחירות מתישהו בחצי שנה הקרובה, זה לא נשחקה על שנה וחצי, זה דבר שיכול רק לעזור לו בקולות. אופן ליינר. כן, מתקן חולות צריך לזכור שנסגר היום, הוא היה כישלון חרוץ, והוא עלה לנו 500 מיליון שקל. לא, יותר מיליארד, מיליארד ורבע. זאת אומרת, זה המספרים שאני ראיתי, סכומים עצומים. וואלה, היה צריך לתת את הכסף להם ותיסו מפה. לא יודע אם תיסו, אבל יכול להיות שהיה צריך בכסף הזה לנהוג בחוכמה גם איתם, ושהמדינה באמת תעבוד למען האזרחים וגם דרום תל אביב ותשקיע כסף, משאבים ומחשבה לפזר אותם בארץ כמו שעושים במקומות אחרים. זה הפתרון. אופנהיימר, אתה יודע, בוא נהיה מספיק הוגנים. כשהמדינה רצתה לפזר אותם, החברים שלך, ב-2009, בבגץ גדרה חדרה, היה, בואו ואמרו שזה פגיעה בחוק, ואי אפשר לפזר אותם. אותם אלה שהיום אומרים, בוא נשאיר אותם ונפזר אותם, זה אותם אלה שבגץ עתירה נגד הפיזור. אז מה, אז ראש הממשלה לרד שלך מפחד מארגוני שמאל? זה מה שאתה אומר? לא, בגץ קבע. זה מנוהל טוב אבל, זה מנוהל טוב. כן, אם מלא בנה גדר, לא היה פה עוד 200 אלף מסתננים. שנייה, זה מנוהל טוב, תענה לי בכנות, ממתק הבחירות הזה של נתניהו, מנוהל טוב. זה לא ממתק בחירות. זה מנוהל טוב. עכשיו משחררים אותם, המתקן הזה שלנו מיליארד ורבע. לא, המתקן כי זה החלטה של בגץ. אני ממש מחבקת את ביבי, לא נעים לי, אבל באמת...